טבלה מעניינת של הופעת שאול מופז פעם אחת בתורה. כן, שאול מופז פעם אחת בתורה מופיע, ומאוד מעניין על התופעות וההופעות המעניינות מסביב. כידוע שהכניסה של שאול מופז לקואליציה בעצם זה שהביא את ועדת קשב, הוועדה החשובה, קשב. אם כן, חיפשנו את הוועדה ואת קשב, כמובן, ומעניין ביותר שהפגישה טובה ביותר. ספר שמות, רואים שזה גם מרחק קצר של דילוגים בין אות לאות של הוועדה ושל קשב, שזה עצמו מכריח שהפגישה הזאת מאוד משמעותית וקשורה לשאול מופז. אם כן, אנחנו רואים פה, מאוד מעניין את הוועדה, באדום, אתם רואים את הוועדה, כאן הוועדה, וממש קשב מופיע פה, ממש דילוג קטן של 6 ו-9 אותיות, והמעניין ביותר שבאותה, בעצם אותו דילוג של קשב, יש לנו תרע ורעות עם. כלומר, רמז ברור שהוועדה הזאת הרבה רעות תביא לעם, כי יסוד התורה כידוע עם ישראל, כוחו בתורה, כי אומות עלו בתורה, אם לא בריתי חוקות שם הבאס, עומדות היו רגלינו, שערי ירושלים, כפי שאומרים חז"ל, בזכות אותם מקומות של תורה, לימוד התורה, עומדות רגלינו במלחמה, כוח ישראל במלחמה תלוי בלימוד של זה. אם כן, ללא ספק שהעניין הזה ששאול מופז שמופיע פה, וממש בפגישה הכי טובה של ועדה, של קשב, כפי שאמרנו, ההמשך של הדילוגים רעות לעם, כן, איומים, רואים היום איומים, לא איומן, דווקא היום התחילה איראן עם התמרון שלה, כן, וכפי שהם אומרים, כנגד תקפת ברזל, יש להם את האמצעים, ולא ספק שזה גם זה צריך לעורר קצת מחשבה להראות שעם ישראל, הכוח שלו לא יהיה בצבא כנגד טילים מאיראן, כמובן, שזה לא הצבא מספר חיילים יעזור, מה גם שהיום עיקר האיום הוא טילים, אם זה מסוריה, אם זה מחיזבאללה, כל המקומות האלה. אם כן, מה שרואים פה זה גם מאוד מעניין, שרואים פה את האיומים, באמת דילוג מינימלי, ופרס, מעניין שפרס מופיע פה פעמיים, אולי גם מרמז שיש שאול מופז עליו בפרס, אבל מעניין, פרס מופיע פה, והשטן, כמובן, זה השר הזה שהיום בדיוק זה הגימטריה של אחמדי נג'אד, דרך אגב, הגימטריה של הסם, סמך ממה אלף למד, 131, זה הגימטריה של אחמדי נג'אד, שהוא מאיים על ישראל. גם רואים פה את הממשלה, כמובן, עם תפשיניים ב', ורואים פה גם, בשביעית, יצא לחופשית רבז מאוד מעניין, שמוצאים המקובלים לשנה הזאת, תפשיניים ב', אותם עתיות בשביעית, כמובן, שהכל בזכות התשובה. כן, ניתן השם שנלמד באמת מה באמת שורש כוחו של יומו של עם ישראל, שלצערין הזה מה שקורה היום. אנשים לא יודעים מה זה תורה, חילונים לא מבינים, פעם ידעו מה זה. הנה אותו יצחק שמיר שהיום מובא לקבורה, אבל כן, היום כולם אמריקנים ולא יודעים מה זה תורה, מה הכוח של תורה, מה זה עם ישראל, ולכן לא פלא שיש לנו את שאול מופז וכל האלה שעומדים כנגד תורת ישראל ובני הישיבות, שבזכותם העולם קיים ועומד.